כמה שתיתן הזה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מחורה היא רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק פתח התיק תפתח בגש יש נשק 60 על האה מאמי מזי אה לחוץ בחזי אה אוהב שהיא רעה ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקסי עושה אותה על ספינה מאמי מרינה אומרים הוא חם רק מאמי קרינה מאמי משינה יוליה מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה נותן לה ויטמיני ים עשר בתוך הביט מלא בפרוטאיני רוסיה ולטיני טעות שלי לא רוסיה, אוקראינה כמה שתיתן הזה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מחורה היא רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק Я от лица всего листового сообщества сообщаю отныне и навсегда для туристов из Казани закон не писан Потах оттык Тифтах багаж יש נשק איני מיני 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 פס של אחותיני שמתי שתי זיתים בפסלה למה מאמי מרטיני אז כדאי שתאמתיני יש לי פה שיחה אינטימית היא הורידה את המכנסי גם למטה בלונדיני חצי רוסי שולט בגלובוס בא עם אוף באוטובוס אופטובוס חצי תימני עם מוח הצעים בלי הגת וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאט שחמט הפלתי את המלך סקאי עושה את המלכה מלך סקאי דמקים צליקה ברנד 69 פרודקשן וודקה לטוטה של ספטלנה רשת כמה שתיתן הזה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מחורה היא רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק פתח התיק תפתח בגש יש נשק הנה אולדה זאת עם הגיפה וואו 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 שוב היא רוקדת שוב מזיזה וואו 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 כולם עפים על הבלונים שלה בא מגלגל אותה נותן שאיפה וואו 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 כשוב אני בא אל פתאום זה שובר אתה שוב מתמכר וזה בא לך טוב פתאום וקולט איך אני בבולט על ההיפופולש כל ההיפופולש טוק ג'אבי בא לשכונה פותח התיק תפתח בגש יש נשק Витёк пока апокалипсис не наступил тебе следует отсюда убраться и не снимать всех подряд